משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. באים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? ערב טוב מאזינים יקרים, ערב טוב. יום ראשון בשבוע, התוכנית שלא מפספסים, האומץ לשנות, התוכנית שנותנת לנו כוח מבפנים, להוציא מהכוח אל הפועל, לחיים טובים יותר. ועכשיו אנחנו נכנסים בשנה השנייה של התוכנית המדהימה הזאת, אחרי ששבוע שעבר היה לנו תוכנית מיוחדת לכבוד יום ההולדת של התוכנית, שעד היום אנחנו מקבלים הדים ממש גדולים מהתוכנית הזאת, תגובות של מאזינים שזה עשה להם והשפיע עליהם, הבינו מה כוחה של התת מודע, מה כוחה של הנפש, מה כוחה של הנשמה, וברוך השם. אז אנחנו ממש אומרים ערב טוב לדוקטור שינוי גילי עטרי, ערב טוב. ערב טוב מאזינים יקרים, ערב טוב בועז. אני חייב לומר, דיברנו על זה, אני לא זוכר שבוע שעבר, אבל גם לכאן חלק מהמקומות שהפיצו את הטיפים המדהימים שלך במשך כל השבוע הזה של חג החנוכה, הגיעו גם התגובות לכאן, כי מקשרים אותך כחלק, אתה יודע, מהרדיו וכל זה. תודה, תודה. וממש ממש אנשים אמרו שזה אחד מהדברים שעשה להם המון אור בחנוכה האחרון. ובאמת גם אנחנו רוצים להצטרף לזה ולומר יישר כוח, ובעזרת השם אני חושב שזה דבר ממש מבורך, הדבר היפה הזה. כן, זה ממש היה סייעתא דשמיא. קודם כל תודה רבה לך על כל הרוח הגבית מאחורה, באמת השתדלתי באמת בכל יום שהוצאתי סרטון לטיפ שיש שם כלים מעשיים כדי שנוכל באמת ליישם אותם בדרך אל האור, וזה גם מה שאני רוצה לדבר. אבל היום, אתה יודע, הפתיחה של התוכנית זה תמיד דברים קורים בזמן נכון, הכל עוד אפשרי, ניסים תמיד קורים, ואני חושב שבאיחור של 5 דקות של התוכנית נוכחנו לדעת שניסים, תמיד דברים קורים בזמן נכון, אתה יודע, כל היום לא עבד ופתאום הגיע הזמן של התוכנית והקדוש ברוך הוא עזר לנו, ואיך אומרים, דברים עלו לנו בדיוק כמו שצריך בזמן נכון כדי להגיע לתוכנית של הרדיו. כן, ברוך השם. אז באמת שוב ערב טוב לכולם, ושוב עוד שבוע עובר ועוד שבוע עובר, ואנחנו מתחילים באמת את השנה השנייה אחרי שחגגנו שבוע שעבר את איזה מהירות שחלפה לשנה שלמה, שאנחנו מדי כל שבוע יושבים ומדברים ונותנים כלים מעשיים לחיים. ואני חושב שדווקא היום זה הזמן שכל אחד יעשה את החשבון נפש לעצמו, היכן הוא נמצא,
כבר תקופה שלמה בעצם שאנחנו שומעים ומקבלים כלים, האם יישמתי או שאני עדיין עומד בגדר וצופה מהצד, ואיך אומרים, אני שומע ועדיין אין לי את האומץ, אני עדיין לא מעז לקום ולפעול. והסיבה השנייה שזה הזמן לקום ולפעול, כי לא רק בגלל שאנחנו כבר שנה שלמה שומעים כלים, כי באמת היום אני חושב סיימנו את הימים הגדולים של חנוכה. היום הזה היה זאת חנוכה, דווקא היום שכל הנרות מאירות לנו, העירו לנו במשך כל היום, אנחנו צריכים באמת להתעורר ולהבין מה קורה איתנו, היכן אנחנו נמצאים, באיזה מקום. ודווקא היום הגיע הזמן שנתבונן בתוכנו, בכל העוצמות והיכולות שלנו, לבחון את עצמנו, מי אנחנו והיכן אנחנו נמצאים ביחס למה שאנחנו רוצים להיות באמת, למקום שאנחנו רוצים באמת להגיע אליו. ואני חושב שכל אחד צריך לבחון את עצמו, איפה הלהבה שלו בוערת, איפה האש שלו בוערת, איפה האומץ שלו, איפה היציאה שלו של כל העוצמות והיכולות שלו מהבכוח לבפועל מול כל הכוחות שמנהלים אותי. איפה אני נמצא? אני אישית, זכינו בחנוכה כל יום להוסיף עוד אור ועוד אור שיעיר לנו, וכבר דיברנו על זה אני חושב באחת התוכניות לפני הרבה זמן, שתמיד מעט מן האור מסלק הרבה מן החושך, אבל התפקיד שלנו ברגע שהדלקנו את הניצוץ הזה, תמיד להוסיף עוד אור ועוד אור ועוד אור, ולראות יותר מי אנחנו, יותר את העוצמות שלנו, יותר את היכולות שלנו. יש לי דוגמה חיה, אני מגיע עכשיו מהקליניקה והגיע אליי מישהו לפגישה דחופה וזה, שאני מכיר אותו והוא היה כולו שקוע בפחדים וזה, שיתק אותו בעבודה, שהוא לקח אפילו היום חופש מהעבודה בשביל להגיע אליי וזה, ויצא באמצע העבודה והוא אומר לי, די, אני לא יכול, אני כבר קבוי. אני לא מסוגל אפילו בעבודה שלי לעבוד, אני מתבלבל, כולו היה שקוע בפחדים. ובשביל לחבר אותו למוטיבטור הפנימי שלו, קודם כל הערתי לו את העוצמות שלו, את היכולות שלו, לקחת את המשאבים הקיימים אצלו, שהיו אצלו ממקום אחר, ולהדביק אותם עכשיו למקום הזה. אחרי שעה וחצי שפגישה הוא יצא כולו במקום אחר לגמרי. סך הכל מה עשיתי? הראיתי לו להתמקד בנקודה האמיתית שלו, מי הוא, מה הוא. אותו דבר אנחנו, דווקא ביום הזה אנחנו צריכים שנתבונן בתוכנו בכל העוצמות שלנו, היכולות שלנו, לבחון את עצמנו באמת איפה אנחנו נמצאים ומי אנחנו. היכן אנחנו נמצאים ביחס למה שאנחנו רוצים להיות באמת. ובאמת איפה הלהבה שבוערת בי, האומץ שלי, להוציא את כל הדברים שבתוכנו כלפי חוץ, מול כל מה שמנהל אותנו ביום יום. איפה האמונה שלי בעצמי, עד כמה אני מאמין בעצמי, ביכולות שלי, שאני מסוגל להיות באמת איתן וחזק מול כל אתגר בחיים, להתמודד עם כל קושי, העיקר להיות מוביל את עצמי למטרה הנחשפת, שבאמת המקום שאני רוצה להיות בו. תמיד אני אומר לאנשים שבאים לבקש עזרה, אז הם באים ובוכים, מה קשה להם, לא הולך להם, לא זה, לא פה, לא שם, וממילא הבקשה שלהם זה לטפל במה שמפריע להם. תשמע, לא הולך לי בזה, קשה לי בזה, בוא תעזור לי עם הקושי הזה, עם זה שלא הולך לי. ואז תמיד אני אומר לו, אוקיי, אתה מסביר לי מה אתה לא רוצה להיות. בוא תאמר לי, מה אתה כן רוצה להיות, מה אתה כן רוצה לעשות. חוץ ממה שמפריע לך, אני מסביר לו שברגע שאדם מטפל במה שמפריע לו, אוקיי, אז אוקיי, הוצאנו את הבעיה, אז עכשיו מה? יש לך כיוון, יש לך דרך לאן ללכת? אז מה, תחזור שוב פעם לשגרה של החיים השקטים, ולתת לדברים להתנהל כמו שהם? עכשיו תשמע, היו לי דברים שמפריעים לי, הם הפריעו לי להתנהל בשגרה, כי תמיד אני אתמקד במה שלא הולך לי, במה שמפריע לי, אבל אנחנו הרי תמיד צריכים שמה שיבער בנו זה האש שלנו, של מה שאנחנו רוצים להיות, האש של השאיפות שלנו, הנרות שיעירו לנו את המקום שבו אנחנו רוצים להיות. ברגע שאנחנו תמיד נתמקד שמה, אז אנחנו נזהה את האתגרים שמפריעים לנו
אל הדרך שאנחנו רוצים ללכת אליה, ואז נוכל להסיר אותם. עכשיו, כשאני מסיר את האתגרים האלה, את הקשיים האלה, את ההתמודדויות האלה, את ההפרעות האלה, מה קורה? עכשיו הדרך שלי סנולה להמשיך אל הדרך שבה אני רוצה להיות, כי הלהבה שבוערת בי זה המקום שאליו אני רוצה להגיע אליו. לכן, כל אחד ישאל את עצמו, איזו אש בוערת בתוכו? איזו אש הוא היה רוצה שתבער בתוכו? גם אם אין לי כרגע את האש שבוערת בתוכי, אין לי כרגע שאיפות, אוקיי? אין לי כרגע מטרה. אבל איזו אש אתה כן היית רוצה שתבער בתוכך, כדי שתוכל לבנות את השאיפות שלך ואת המטרות שלך. אש של רצון, של שאיפות, של מטרות, שמחה, מיצוי עצמי, מה עוד יכול להיות? כאילו, תבחנו היכן אתם נמצאים ביחס למקום שעכשיו אתם. מה בוער בי? האם אני עוד איזה להבה שהולכת ונדעכת? שימו לב, ברגע שאנחנו כבר מבחינים בעצמנו, מה קורה איתנו? אז אנחנו בעצם עושים את העבודה עם עצמנו, לכאן אנחנו צועדים. מה הכיוון שלנו? היכן אנחנו רוצים להיות? אוקיי? יש לנו, ברגע שיש לנו את השאיפות שלנו, את לאן אנחנו רוצים להיות, אז דיברנו על זה בעבר, יש לנו כבר את המה. אני רוצה XYZ, יש לנו את המה שלנו. עכשיו נשאר לנו רק את האיך. האיך זו הדרך שבה אנחנו פועלים להגיע למקום שבו אנחנו רוצים להיות. והתבוננות הפנימית לתוכנו, לדעת בדיוק מה אני רוצה, היא בעצם העבודה הקשה שנדרשת מאיתנו. ולמה? למה ההתבוננות הפנימית הזאת בתוכנו? זה הקושי. ישנה טעות מאוד נפוצה, והיא הסיבה לכך בעצם הטעות הזאת, שהרבה אנשים לא יודעים מה רוצים באמת מעצמם. או שהם באמת כן יודעים, אבל הם לא מצליחים להגיע לזה. רק בגלל שהם חסרי מוטיבציה. מה הטעות הזאת? אני פוגש אותה הרבה פעמים אצל הרבה אנשים את הטעות הזאת. הטעות הזאת זה שכאשר אנחנו מביטים לעבר השאיפות שלנו, לעבר מה שאנחנו רוצים להיות, למטרת על שלנו, אז מה קורה? אני מסתכל, רואה את כל המטרה העליונה שאני רוצה להגיע אליה, את התוצאה של מה שאני רוצה להגשים. ככה בדיוק אני צריך להסתכל, בלי לתת לדרך איך אני עושה את זה, להפיל אותנו ולהוריד לנו את המוטיבציה. כי אם אני מסתכל על המטרת העל שלי, על השאיפות שלי, אוקיי, אני רוצה להיות זה. אבל אני רואה, וואו, אני כבר רואה בדרך את כל המכשולים שלי, את כל הקשיים שלי, את כל ההתמודדות שלנו, ואז כל הרוח המפרסים יוצאת לנו. אבל מה יקרה ברגע שאני רואה את כל מה שאני צריך לעבור בדרך הזאת, אז הקשיים הרי מפילים אותי. מה יקרה אם אני אסתכל על זה בצורה אחרת? אני לוקח את המטרה שלנו, כדי שאני לא רוצה ליצור לעצמי כרגע דברים שיפריעו לי לקום ולפעול. אם אני אסתכל על זה בצורה כזאת, אני אראה הר גדול מולי, שבעצם האמת לאף אחד מאיתנו אין כוח לקום ולטפס על ההר הזה כדי להגיע למטרה, ואז אני שומר אותה גנוזה בתוך תוכי או במחשבות שלי, ואני אומר, תשמע, אין לי סיכוי להגיע אליה. לכן אנחנו צריכים קודם כל שיהיה לי את המה שלנו. יהיה לי ברור, אני מדגיש, ברור כשמש, מה אני רוצה באמת. והאש שלי תבער בפנים, האש הפנימית, להגיע למטרה הזאת. אני עם כולי שאיפות להיות שמה, לחיות את זה, לראות את זה בכל 5 חושים, להרגיש את זה, שיהיה רשום לנו, לא במחשבה, אני מדגיש, שיהיה רשום לנו וברור לנו מאוד בבהירות מלאה, מה אני רוצה באמת להשיג ומה המקום שאליו אני רוצה באמת להגיע, להיות שמה. לא להתייחס כרגע אלא איך אני עושה את זה. רק אחרי שהדברים מוארים לנו והאש הפנימית בוערת לנו, רק אז אנחנו נפרק את האיך לפרטים קטנים, ואנחנו נעבוד על כל פרט בנפרד, לעשות משימה קטנה כל דבר. כי ברגע שנושא משימות קטנות, צעדים קטנים, זה לא מוריד לנו את המוטיבציה. כל דבר קטן שאני עושה,
אני אתקדם איתו, ואני אעריך את עצמי עליו. יש הרבה מה אומרים, כולה עשיתי רק את זה. מה כבר עשיתי? זו הטעות. שום דבר, בכל צעד שאתה עושה, לא מובן מאליו. כי פה התת מודע מתערב לנו, ועוזר לנו המון. כאן המוח היצירתי עובד, ועוזר לנו. כי כאשר, הסברנו את זה בהרחבה, כי כאשר יש לנו את המה שהוא חזק וברור, בהירות מלאה, שהאש בוערת בי למטרה הזאת, לחלום שלי, אז התת מודע כבר דואג לי כבר לאיך, לדרך. דוגמה, העוצמות והיכולות שלי צפים לי, כי אני דבק בדבר אחד. אני פתאום קולט כמה אני יצירתי, אני פתאום מופתע מהיכולות שלי, ואני עולה מעלה, מעלה, בדיוק כמו אש בוערת, שאף אחד לא יכול לעצור אותה, כאשר הרוח מניעה אותה. ראינו את זה לא מזמן פה. כמה השריפות, כמה הרוח הזיקה פה מהאש. למה? הרוח הניעה את האש מעלה מעלה, ללא הפסקה, היא עוצרת, היא לא רואה שום דרך בדרך, שום אתגר, שום קושי בדרך, היא אוכלת הכל. כאשר תבער בי האש, והרוח הפנימית שלי מכוונת לעבר המטרה שלי, אני עם המפרשים מכוון אותה, אני דוהר ועולה מעלה מעלה. בטבע שלנו אנחנו מחפשים כוחות בכל מקום. אנחנו תולים את ההתרוממות שלנו בכל מיני גורמים חיצוניים שאמורים לסייע לנו בעצם לקום ולפעול. וכשאנחנו בעצם לא מסוגלים, אנחנו פתאום יכולים למצוא את עצמנו מאשימים את כל העולם. בגללו הם סגרו אותנו, או הוא או היא, לא משנה. הוא עצר אותנו מלפרוח, הוא לא נותן לי, הוא לא עושה לי. כל אחד יכול למצוא איפה הוא שם את האצבע המאשימה. הוא עצר אותי מהצמיחה שלי, בגללו אני לא מגשים את המטרות שלי. לא חסר לנו אם זה חברה, אם זה בוס, אם זה עבודה, אם זה בן זוג, אם זה חברי, לא משנה. אבל שכחנו את העיקר. שהכוחות שלנו להגשים ולעשות כל דבר נמצאים בתוכנו. בכל אחד ואחת מאיתנו יש את הכנפי רוח שיכולים להעלות אותנו גבוה גבוה. אם אנחנו ננסה להתעלם מהם ולתלות הכל באחרים, אזי זה ברור לכולנו, אנחנו נאבד אותם ונשאר למטה. לכן עלה למעלה עלה, כי כוח עז לך. לכל אדם יש את הכנפי רוח, את הכנפי נשרים האבירים. לכל אדם יש את הכנפיים החזקים לעלות מעלה מעלה. אל תכחש בם, פניהם יכחשו לך. ברגע שלא תתייחס אליהם, אז הם יכחשו בך. הם יישארו ספונים בתוכך ללא שום תועלת. לכן על כל אדם לדרוש אותם, לחפש אותם, ואז הם ימצאו לו מיד. ברגע שנבין ונחליט לעשות בהם שימוש, רק אז נוכל להתרומם בעצמנו בכוחות עזים ופנימיים אל המקומות הכי גבוהים. עלה למעלה עלה בן אדם, עלה למעלה עלה בן אדם, עלה למעלה עלה, עלה למעלה עלה בן אדם, עלה למעלה עלה, כי כוח עז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים, אל תכחש בם, פן יכחשו לך, וראש אותם לראש בן אדם, וימצאו לך מיד.
דרוש אותם, דרוש בן אדם, וימצאו לך מיד. בן אדם. עלה למעלה עלה, כי כוח אז לך, שיר כל כך חזק. תמיד אני ממליץ שמי שרוצה מוטיבציה, שידאג שיהיה לו את השיר הזה תמיד בזמין, תמיד שהוא קצת בדאון, קצת בלי מצב רוח, ישמע את השיר הזה, ויוכל באמת להעלות לעצמו את המוטיבציה. יש כמה שאלות, יש פה מאזינה ששואלת, האם יש מצב של אדם שלא יודע שיש לו כוחות? שאלה יפה, שאלה מצוינת, היא קצת מורכבת, בואי תשימי בתשובה שאני עונה. לכל אדם יש בו כוחות, בדיוק כמו שהזכרנו עכשיו שהרב קוק אומר, כי כוח אז לך יש לך כנפו אוכל, בכל אדם יש את הכוחות שלו. אדם שאומר שאין לו כוחות, שהוא לא מצליח, איך אומרים, הוא חסר מוטיבציה נקרא לזה, זה אדם שהוא ממוקד תמיד בכישלונות שלו. ברגע שאני ממוקד בכישלונות שלי, אני אף פעם לא רואה, לא רק את הדברים הטובים שבי, אלא גם את ההצלחות שלי, וגם לדברים שאני מצליח בפועל, זה יצא לי בפוקס, זה מזל, זה לא זה. למה? כי הוא תמיד שקוע בלא טוב. למה הוא שקוע בלא טוב? יש לזה כמה דברים. או בגלל שאזור הנוחות נוח לו, או ששוקע ברחמים עצמיים, יש לזה כמה סיבות. אבל הכוחות נמצאים בו. לכן, כמו הדוגמה שהבאתי מקודם, שחזרתי מהקליניקה, הראיתי לאדם התמודדויות קשות שהוא התמודד איתם בעבר, את הכוחות שהיו לו, איך הוא התמודד בגבורה, את העוצמות והיכולות שטמונים בו, ואז אמרתי לו, אוקיי, תגיד לי איפה זה. הרי אומר לי, אוקיי, זה היה. אמרתי לו, אתה צודק שהיה, אבל הכוחות האלה נמצאים בך. בוא תסביר לי עכשיו איך אתה מוציא את זה. הסברנו את זה גם כשאמרנו לכל אדם יש את המשאבים להם הוא זקוק, אחת מההנחות יסוד של ה-NLP. זה בדיוק כמו שאני אגיד לאדם, בוא תרוץ עכשיו 2 קילומטר ב5 דקות. יגיד לי, אין לי כוחות לזה. אבל אם אני שם אחריו עכשיו אמסטף או רוטוויילר שרץ אחריו, הוא רץ את זה ב3 דקות. פתאום כל הכוחות שלו מתפרצים החוצה. אותו דבר הרמב"ם, גדול רופא הנפש אומר, שאתה בא לעצר על עיר בהלכות מלחמה, אומר, אל תצר עליה מ4 כיוונים. למה? כי גם אם בתוך העיר הזאת יהיה 1,000 איש, שהיא סגורה מכל הכיוונים, ומבחוץ מקיפים אותה 10,000 איש, 1,000 איש שבתוכה הם אלה שינצחו. למה? כי ברגע שהאדם סגור מכל הכיוונים, הוא מרגיש איום על הקיום שלו, אז כל הכוחות שלו מתפרצים החוצה, הכוחות שספונים עמוק עמוק, הוא מגלה כוחות עזים בתוכו. אוקיי? לכן אומר הרמב"ם, תקיף מ3 כיוונים, תשאיר פתח אחד מפלט. בתת מודע של הבן אדם, אוקיי, אם לא ילך לי, אני אברח לפה, ואז ממילא הוא לא מפעיל את כל הכוחות שטמונים בתוכו. זאת אומרת שבכל אדם יש את כל הכוחות, להם הוא זקוק לכל התמודדות שהוא צריך בחיים, כי אדם לא מקבל ניסיון אם הוא לא יכול לעמוד בו. עכשיו, כשאנחנו אומרים שהוא לא מודע לזה, הוא לא מודע אליהם בהחלט, אבל יש 2 כיוונים לזה. יש אדם שלא מודע לזה בכלל, כולו מייחס חשיבות למה שכבר הוא עושה בפועל, או שפשוט צריך להציף לו את זה ולהעיר לו את זה. אוקיי, אז אני בטוח שהמאזינה קיבלה תשובה יפה ומדהימה ומפורטת. יש פה עוד שאלה שהיא גם חוזרת על עצמה, ואני חושב שזה גם הנושא שהתחלת את התוכנית איתו, אבל טוב להתייחס. אביגיל כותבת, היי, אני כבר מאזינה קבוע לתוכנית מזה כמה חודשים ומאוד נהנית. תודה רבה. ובאמת יש כאן תוכניות מאוד סדר, אבל שאלת השאלות, איך מתמידים בזה? שאלה יפה. איך מתמידים בזה? אני אענה לך בתמצות. יש מושג שנקרא עקביות. ברגע שהילד נולד ואנחנו מלמדים אותו ללכת, אז אני אעשה הקדמה. יש מושג שנקרא חוכמה. המושג חוכמה זה מה שאני מקבל, למדתי מדברים מבחוץ. המושג בינה זה להבין דבר מתוך דבר. מה שלמדתי, עכשיו אני יודע לעשות 1 ועוד 1, ואני יודע לחבר דברים ולהמשיך אותם הלאה.
אם ניקח עכשיו אדם שנלמד אותו עכשיו ללכת, אוקיי? אז בזה שלימדתי אותו ללכת, אני אומר לו חוכמה. אני מסביר לו איך ללכת, איך להיות יציב, איך לעמוד על הרגליים, איך לעשות צעד ראשון, רגל ימין, אחרי זה רגל שמאל. אותו דבר כשהם לומדים אותנו לרוץ והכל. זה הדבר הבסיסי, אוקיי? זה המתכון. אם אני אשכח את המתכון של הדבר הזה, או עוד דוגמה צצה לי, הבאתי לך מכונה חדשה, ואני מסביר לך בדיוק איך לעבוד איתה. עכשיו ברגע שלימדתי אותך איך לעבוד איתה, אז את תמיד תזכרי איך לעבוד איתה ותפעילי ותעשי אותה, אוקיי? יש לך הוראות הפעלה אם את שוכחת, אוקיי? אבל אם אנחנו לא נתמיד, לא נהיה בעקביות אחר הוראות ההפעלה, המכונה תלך. אם הילד לא יקשיב לי איך ללכת והוא יהיה יציב, נכון שהיום אנחנו הולכים כי אנחנו כבר, הדברים מורגלים אצלנו, יצרנו תבניות ואנחנו יודעים לעשות דברים לא במודע, בדיוק כמו שאנחנו לא מודעים, לא רק להליכה שלנו, אלא גם למצמוץ או הכל. ילד הולך ונופל, מה אני אומר לו? תיזהר, תשים לב, יש פה אבנים, אני אתן לו יד, עדיין שהוא קטן. אם הוא לא ילמד להיזהר, הוא יחזור עוד פעם ויפול. אותו דבר בכל הכלים שאנחנו מקבלים. אם זה לא יהיה למול עינינו, הדרך חיים שאנחנו בונים לעצמנו, אז אנחנו לא יכולים לצפות לתוצאות. כי ברגע שיהיה לי את העקביות, להתמיד, אני עכשיו עשיתי תהליך, קיבלתי כלים, יישמתי אותם. אם אני לא מתמיד בהם, הסימן שלא יישמתי אותם כמו שצריך. למה? כי לא שיניתי את ההרגלים שלי. אני חוזר עוד פעם להרגלים הישניים, כי עדיין את התהליך שעשיתי לא התמדתי אותם באופן חזק. יש לי קבוצה בוואטסאפ, אז שמה מישהי שאלה אותי, היא נמצאת במצב באמת לא בכלל לא טוב, והיא אומרת לי שלפני 1.5 שנה עשתה תהליך אימוני, והיא שכחה את הדברים. מה היה קורה אם הייתה מתמידה ולנגד עיניה היו תמיד מה שהיא למדה, את הכלים שהיא קיבלה? אז היא הייתה מצליחה להפוך ולשנות את ההרגלים שלה. כי הרגל נהפך לטבע, וטבע נהפך לשלטון, שמקומו עמוק בתת מודע. ככה אנחנו יוצרים לעצמנו בעצם את התבניות שעל פיהם אנחנו פועלים. אז הרגל, כמו שענה גם בצ'אט מישהו שכתב, מאמנים את המוח, פשוט הרגל וחזרה ושינון וכל הדברים האלה. אבל להיות בעקביות אחרי זה, כן. יש גם את ענת, אבל לא הבנתי על מה היא מדברת, אז בואו נמשיך. אוקיי, בואו נמשיך. עכשיו אני רוצה לדבר על זה מנקודת אור נוספת. האינסוף של הטוב נמצא בכל מקום ובשביל כולנו. ואחד המחסומים שקיימים אצלנו, שמפריעים לנו למצוא את עצמנו, להתמקד בעצמנו, זו נקודת הטוב שבתוכנו. איך אנחנו מסתכלים עליה. בתקופה האחרונה נתקלתי כמה פעמים בבעיות של קנאה, הסתכלות של האשמה כלפי השני, בצמיחה האישית שלנו, הרבה מקרים שזה, ואני אסביר. לדוגמה, אני אתן דוגמה. כל כך הרבה פעמים, לפעמים אנחנו מתמלאים חשש, כשאדם אחר למשל, מתחיל לעסוק בתחום שקרוב אלינו. אבל אם נחשוב לרגע, האם הפרנסה שלנו קשורה אליו? אז ישר מה כולנו נקפוץ? הכל משמיים, הכל משמיים. אבל בואו נתבונן רגע. נכון שהכל משמיים, אבל איך אנחנו מגיבים באותו רגע? האם באמת הפרנסה שלי הוא יכול להוריד לי אותה מזה שהוא פותח את העסק לידי? אולי נחשוב הפוך, שאני כן אוכל לשתף איתו פעולה. אולי הוא יעביר אלינו לקוחות, ואנחנו אליו, אם לקוחות שלא יתאים לי לעבוד איתם, והוא לא מתאים לעבוד איתם, להעביר אותם אחד לשני. מה שמעכב אותנו זו אחת מהתבניות חשיבה, שבעצם מעכבות אותנו מלהתקדם בחיים, בעיקר ביחס שלנו לאחרים וגם כלפי עצמנו. התפיסה הזאת שיש לנו, לצערנו, שהעולם והמשאבים מוגבלים, התפיסה הזאת שבעולם שאנחנו חיים לא יכול להיות יותר מדי טוב,
ליותר מדי אנשים במשך יותר מדי זמן. אפילו אני רואה אנשים, תשמע, אני מנחץ. למה אני מנחץ? יותר מדי טוב לי. למה? מה קרה? אתה מזמן לעצמך את השפע. אתה בסייעתא דשמיא. למה לא? הבעיה שלא במודע, אני מדגיש, זה שלא במודע, אנחנו מעתיקים את התפיסה הזאת של המוגבלות לתפיסה הפנימית שלנו, ואנחנו מתנהלים על פי היום-יום. שאין מספיק אהבה בעולם, אין מספיק מקום, אין מספיק אפשרויות. אני מדבר כן עכשיו ספציפית על הדוגמה שהבאתי, אבל תיקחו את זה לכל דבר בחיים. אנחנו יוצרים תבניות של אמונה בתפיסות שלנו. זה, הייתי קורא לו אחד האויבים הגדולים ביותר, כי המחשבות שלנו באים מהתבניות שלנו, מהאמונות שלנו כלפי עצמנו. למשל, אם אני מאמין שאין מספיק אהבה והערכה בעולם, אזי אני מזמין את עצמי בעצם להצטרף למרוץ ולהתחרות באחרים על המעט האהבה שיש בה או שקיימת בעולם. אם אני מאמין שאין מספיק הזדמנויות ואפשרויות, אז אני כל הזמן במלחמה לקבל עליי, שאני יהיה לי את האפשרות הטובה ביותר. ולצערנו כדי להצליח במלחמה הזאת, אז אנחנו דורסים אחד את השני. כי במלחמה זה כמו במלחמה. איזה עוד דבר? אותו דבר, הנה עוד דוגמה. אם אני מאמין שאין מספיק הערכה ואהבה בעולם, מה קורה? אוטומט הפעולות שלי, שימו לב, האמונה הזאת, יצרתי תבנית בתת מודע, מה קורה? היא בעצם באוטומט. הפעולות שלי יהיו שאני אטרח כל הזמן לצייר את השני בכל מיני צבעים לא נעימים, בכל מיני צבעים קודרים, כדי שהוא לא יהיה זוהר יותר ממני. במילים אחרות, כדי שהוא לא יזרח ויסתיר לי את אור השמש. התבניות האלה של אמונה לגבי כל מיני דברים שאנחנו עושים בחיים, שבעצם רק קורסים לנו את הבנייה העצמית שלנו. אני אתן לכם דוגמה. לא מזמן ישב אצלי בקליניקה אדם שהוא מנהל עובדים בחברה מאוד מאוד בכירה, אצלו בעבודה. והוא מסביר לי תוך כדי שיחה שתקשיב, אני כלפי העובדים שלי אני מאוד נזהר לא להפגין כלפיהם הערכה רבה על העבודה שלהם. אמרתי לו, כל זה כאילו על מה ולמה? אני חושש שאם אני אפרגן להם, הם יזכו לקידום על חשבוני. הוא אומר לי, תקשיב, מי יודע, אולי בכלל יפטרו אותי ויקטינו אותי בגללם. יראו שאני, תשמע, אתה כל כך מדבר עליו טוב, אתה כל כך מפרגן לו, באיזשהו שלב, הבוס הוא אומר לי, יראו אולי הוא יותר טוב ממך. לכן הוא אומר, אני צריך לשמור על אש קטנה. עכשיו שימו לב, אם נבחן יחד את התפיסה של האדם הזה, נראה עד כמה התפיסה שלו היא כל כך קטנה ומצומצמת, שהיא מגיעה בעצם מהקטנות שהוא נמצא בה. כיוון שאם המנהל הזה היה מבין, האדם הזה, שיש אין סוף של טוב בעולם, ושמבחינה פנימית אין שום מחסור, ויש שפע אינסופי של טוב, שיכול, הוא יכול להכיל את כולם, והוא יכניס את זה, איך אומרים, הטוב הזה רק מחכה שתכניס אותו לחיים שלך. אז בעצם ההסתכלות שלו כלפי העובדים שלו הייתה שונה לחלוטין. במקום להקטין אותם, להשאיר אותם במקום שלהם, הוא היה מבקש להגדיל אותם, עד כמה שאפשר. ההפך, הוא ירוויח מזה. הוא יבין שבזה שהוא מגדיל אותם, הוא לא מקטין את המרחב שלו. אתה לא מסכן את עצמך כמו שאתה חושב, אלא הפוך, אתה בעצם מגדיל את האפשרויות של כולם. אבל הוא, מה קרה לו? הוא בהסתכלות שלו, באמונה שלו, כלפי איך שהעולם מתנהל, ממש קטנה, שזה מונע מעצמו, והוא חי רק בפחד, הוא מונע את הטוב מעצמו. הגמרא אומרת, אין אדם נוגע במוכן לחברו, ואין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלוא נימה. שערה קטנה, דקדקה, אפילו כמלוא נימה. זאת אומרת,
שכל אחד מקבל בדיוק מה שמגיע לו ואת מה שהוא צריך. גם אם החבר שלי יקבל הרבה יותר ממני, אבל זה לא יגרע ממני דבר. אלא נהפוך הוא. אני צריך לעזור לו להגיע לטוב שלו. וזה רק יחבר את החיבור שלי לטוב שלי. כאשר אדם מבין שאף אחד לא יכול לקחת את הטוב שלו, את הנקודה הטובה, שימו לב, את הנקודה הטובה והאמיתית שלו, אף אחד לא יכול לקחת ממני כי זה שלי, אז הוא יעשה הכל כדי לעזור לשני, לחבר שלו, לבן זוג שלו, לילדים שלו, לחברים שלו, לעזור להם להתקדם. הוא לא חס וחלילה יעלה על דעתו לעכב אותם. אני לא צריך לחכות שהשני יהיה כמוני. אני לא צריך לחכות, שימו לב, שגם הוא יבין כמוני, או שהוא יבין אותי, כי זה לא קשור אליו, אלא זה קשור להגדלת תפיסת השפע הפנימית שלי. תיתן ללא תנאי, ללא אינטרס, והכל יחזור אליך בשפע. חשוב שנזכור, יש אין סוף של אפשרויות וטוב בעולם, ולא די בזה, אלא שאם נבין שבעצם כל החסרונות שלי מגיעים, שימו לב, כל החסרונות שלי מגיעים דווקא מתוך הצמצומים המחשבתיים שלנו, אז אולי נוכל להבין גם שהפתרון הוא לא במלחמה להילחם בשני או בניסיון לצמצם אותו. הפתרון מצוי בעומק הפנימי שלי, בחשיפה ובגילוי של כל המקומות שבהם אני מרגיש קטן, שבהם אני מרגיש מצומצם, כל אותם מקומות שאני מרגיש שאין לי מספיק, שאני לא יכול יותר, שהגעתי לגבול שלי. זה בעצם מה קורה שם? זה צמצום בתפיסה שלי, וזה לא קשור לשני. כי זה לא שחסר לי בגלל שהשני קיבל, אלא חסר לי, שימו לב, כי ככה אני מאמין בעומק ליבי. ולכן השינוי האמיתי צריך ראשית קודם כל איפה להתחולל? בתוכי. ורק אחרי שאני אעשה את השינוי בתוכי, רק לאחר מכן אפשרי לראות מה במציאות קורה באמת. בראייה כזאת אני מבין שכל הצמצומים וכל הגבולות הם פנימיים וקשורים לתפיסה העצמית שלי, ולא לעשייה או אי עשייה של השני. אני אפסיק, ואני מדגיש, אני אפסיק לשלוח אצבע מאשימה כלפי השני. אני הוא זה שלא מספיק מאמין בעצמי. אני הוא זה שסבור שככה אמורים החיים שלי להיראות. מה אני אעשה? זה הגורל שלי, זה המזל שלי. וזה לא הלקאה עצמית, אלא ההבנה. אסור לנו להגיד לזה שאני כביכול אומר, אני אשם, כאילו זה הלקאה עצמית. אלא אני מבין, שאני לא מספיק מאמין בעצמי. אני נמצא בתוך הצמצומים, בתוך הגבולות הפנימיים שלי. אני מבין שהאחריות, אני מדגיש, האחריות לחיים שלי מוטלת עליי ולא על אחרים. אם נתבונן, נבחין שקל לנו מאוד לראות את הדברים אצל אחרים, אבל קשה לנו, אנחנו כל כך שיפוטיים וביקורתיים כלפי השני, אבל קשה לנו מאוד לראות אותם אצלנו. ברגע שזה נוגע אלינו, אנחנו נתלים בהמון תירוצים, כמו ככה זה מה שאני, אין מה לעשות. אתם מכירים טוב מאוד את כל התירוצים האלה. אבל אם אנחנו נרחיב את המבט, או נתבונן מנקודה גבוהה יותר, נצא מהאחזות, מהתפיסה המצומצמת שלנו, אנחנו נוכל לראות את השפע האינסופי שמחכה לנו. את השפע שמחכה למי שמסכים להאמין בו, ולהאמין שהוא שמה, ויש לנו באמת גישה אליו. אני אתן לכם תרגיל על כל מה שדיברנו עכשיו. כל אחד, תרשמו לכם, כל אחד יבחן את עצמו, האם ישנן מקומות שבהם התפיסה השלילית לגבי השני, לגבי הבן זוג שלו, לגבי הילדים שלו אפילו, לגבי האחר, האם היא נובעת מפחד? או האם ייתכן שהרגש הזה של הפחד קשור לזה, כיוון שהאדם הזה, הבן זוג, החבר, שוב פעם, יכול לאיים עליכם באופן מעשי, או אפילו רק בתפיסה הפסיכולוגית,
אני חושב, אני מרגיש מאוים על המקום שלכם. כביכול, הרגש של הפחד, למה יש לי אותו? כי הוא יכול לאיים על המקום שלי, גם באופן מעשי, או אפילו פסיכולוגית, אני חושב שקרה. או על מה שאני יכול לעשות. או על התפיסה של אנשים אחרים כלפיכם, איך הם הסתכלו עליי, אני מפחד, איך הם יראו אותי, הם חיקרו אותי. עכשיו, איך היו יכולים החיים שלכם, אחרי שעניתם על זה, יש לנו עוד שאלה. איך היו החיים שלכם יכולים להיראות, אילו הייתם רואים אותו באור אחר, את הצד השני. אילו הייתם יכולים להגדיל את האדם הזה לרגע. אוקיי? ואדם, תזכרו, הוא מה שהוא מאמין שהוא. תחשוב טוב, יהיה טוב, תאמין בעצמך. במכחולת העולם אתה צובע, וכל פנימי לך קורה, אתה יודע, הכל תלוי בך, מצב הרוח מסביבך, המציאות היא כמו המציאות בדמיונך. תחשוב טוב, יהיה טוב, אלוקים אוהב אותך. תחשוב טוב, יהיה טוב, תאמין לעצמך. תחשוב טוב, יהיה טוב, אלוקים אוהב אותך. היום אתה רואה במשקפיים רק אפור, מחר אפשר לראות דרכם שועט האור. הכל תלוי בכל שלך אומר בפנים. תחשוב טוב, יהיה טוב תמיד. תחשוב טוב, יהיה טוב, תאמין בעצמך. תחשוב טוב, יהיה טוב, אלוקים אוהב אותך. תחשוב טוב, יהיה טוב, תאמין לעצמך. תחשוב טוב, יהיה טוב, אלוקים אוהב אותך. מלאך שאומר לך גדל, ויש מלאך אחר שאומר לך חדל. תקשיב רק לאמת שזועקת מהלב, תדע שאלוקים, תדע שאלוקים אותך אוהב. תחשוב טוב, יהיה טוב, אלוקים אוהב אותך. תחשוב טוב, יהיה טוב, תאמין לעצמך. תחשוב טוב, יהיה טוב, אלוקים אוהב אותך.
אז הנה ישנם עוד כמה וכמה שאלות. עדן כותבת, אני מקשיבה, מאזינה, נהנית, אבל דבר אחד אני לא מצליחה לשנות, אני לא מצליחה לשנות את התפיסה שלי. איך עושים זאת? איך מצליחים להגיע לנקודת האש שבנו? טוב, שאלה מצוינת, עדן. דיברתי על זה בחלק הראשון, והמשכתי נראה לי גם בחלק השני את זה. התפיסה שלי זה בעצם האמונה שלי כלפי עצמי. כלפי דוגמה, אם התפיסה שלך, אני לא מסוגלת לכך וכך, זאת אומרת, כי ככה את מאמינה בעצמך שאת לא מסוגלת לזה. זאת אומרת, התפיסה שלך היא כזאת. אז זה סותר קצת את הנקודה, איך מצליחים להגיע לנקודת האש שבנו. כשאני רוצה להגיע לנקודת האש שבי, קודם כל, כמו שאמרתי, מה השאיפות שלי? מה המטרה שלי? מה הייתי רוצה להשיג בחיי? עכשיו, האש שלי צריכה לבעור שמה. התפיסה שלך, מה שאני עוד איך להתמקד בנקודת האש שלך, זה כי את מסתכלת איך אני אמורה להגיע למה שאני רוצה, למקום שבו הייתי רוצה להיות. עזבי את זה בצד, את האיך. קודם כל שיהיה לך את המה. מה את רוצה להיות? שזה יהיה ברור לך ובהיר כאור השמש, ככה בדיוק הדברים צריכים להיות ברורים לך. ברגע שהם ברורים לך, אז תתחילי לעבוד על השינוי אמונות, שנראה לי שעשינו על זה נראה לי 2 תוכניות, 3 תוכניות רק על האמונות האלה. נכון. אבל בכל זאת אני אתן לך, תרשמי לך. תרשמי לעצמך את השאלות האלה, תעני תשובות, אני לא מצפה שתעני עליהם הערב, זה ייקח לך קצת זמן, אפילו כמה ימים, אבל תתמקדי בהם, כי זה יעזור לך מאוד להגיע עמוק לתת מודע. השאלה הראשונה הזאת היא מי אני? באת תגידי אני עדן, כי עדן זה השם שלך, זה לא את. מי אני? השאלה השנייה היא, מה היכולות שלי? מה בפועל היכולות שלי שאני עושה כרגע, במצב העכשווי שלי? אוקיי? השאלה השלישית, מה אני מאמינה שהם היכולות שלי? זאת אומרת, היום אני פה, אבל אני מאמינה שמבחינת היכולות שנוכל להיות במקום הרבה יותר רחוק. אז שוב פעם, מי אני? מה היכולות שלי? מה אני מאמינה שהם היכולות שלי? אוקיי? ברגע שתעני על השאלות האלה, הם יציפו לך את האמונות המקבילות שלך ואת התפיסה שלך כלפי עצמך, ואז את תמצאי ככה את המחסומים שלך. כן, כן, יפה מאוד, תשובה ממש מדהימה. אני חייב לומר שגם אני שומע את הדברים האלה, ואני יודע שזה ממש חומרים שמגישים אותם למתאמנים, וממש מרגישים את המסירות נפש שעומדת פה. את האמת, זה שאלות של קליניקה. הכלים שמקבלים פה זה כלים מהקליניקה. העירו לי קצת, אמרתם חבר'ה, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, זה שלי. זה לא דברים שאני מעתיק או לוקח באיזשהו מקום, זה ניסיון קליניקה שיש לי, וזה, אני מכוון המון מטפלים שעוברים תהליך אצלי, איך לעשות, איזה שאלות לשאול, איך להגיע לשורש הבעיה. מי שמנצל את זה, ירוויח. מי שלא, יפסיד, מה אפשר לעשות. אז יש פה, מכאן אנחנו ממשיכים לשאלה של אני. אז למה יש משפטים שחקוקים אצלנו כמו אדם פעם למטה ופעם למעלה וכאלה? אוקיי, תיקח דוגמת המשפט שאמרתי מקודם, כל כך טוב לי אז אני מפחד. זה סוג של אמונה, אנחנו תמיד שומעים, כשהיינו ילדים, אנחנו יכולים לשמוע משפטים, כל אחד מה הסביבה שהוא היה בה. אפרופו הטיפ של חנוכה שדיברתי על הסביבה התומכת, כמו הסביבון שאנחנו מסתובבים סביב עצמנו, אבל תלוי במשפטים שאני שומע. אתה אומר, למה יש משפטים שחקוקים אצלנו? כי זה מה שהזנו. אחד שמע שכסף לא גדל בעצים, ואחד שמע שכסף עושים בקלות. אז זה ששמע שכסף לא גדל בעצים, הוא מבין כסף הוא צריך לעבוד קשה עליו ולהזיע, וכשאני אבוא ומספר לו, תקשיב, לא צריך לעבוד קשה על כסף, אתה יכול להזיג אותו בקלות, הוא יסתכל עליי כאילו נפלתי מהירח. כי זה מה שחקוק. כל דבר שחקוק, שיצר תבנית אצלנו, בעצם אמונה שנוצרה אצלנו, שעל פיה אנחנו פועלים. הסברנו בהרחבה, אולי נתמקד לזה שבוע הבא קצת, כי אני רואה שאלות שחוזרות על עצמם, אבל תסתכלו ביוטיוב, יש את התוכניות הזה שדיברנו על זה, איך אנחנו עוקרים מהשורש את מה שיש אצלנו. תיקח גם את השאלות שהבאתי לעדן, הם גם יעזרו לך, איך אנחנו, הכל תלוי מה אני מאמין שזה. אתה יכול להאמין במשפט מסוים שהוא אמת, אני לא מאמין, אחד אומר, תקשיב, אשר יגורתי בא לי זה לא משפט, זה פסוק. אז אני לא אומר, אני לא מאמין בזה, אמרתי לו, אל תאמין, אבל כשחז"ל אמרו, אני לא מתווכח איתם. ובינתיים, אתה יודע, תורה בגויים, אל תאמין, אבל חוכמה בגויים תאמין. לא ראיתי שום דבר שנגד את התורה שבעל פה, או את דברי הרמב"ם הקדוש, שהוא גדול תורה, רופא הנפש,
הרמב"ן, הגאונים, שמדברים המון על נפש האדם, לא ראיתי בינתיים שום דבר שסתר את זה מהחוכמה בגויים. תמיד שהיה לי ויכוחים גם עם מטפלים לגבי מול דבר שעומד מול חוכמת גויים, למול דבר שעומד מול התורה שבעל פה, הלכתי עם זה באש ובמים והצלחנו. אותו דבר פה, הכל תלוי מה אתה אומר לעצמך, אתה חוקק את זה לעצמך, אתה חוקק לעצמך את הדברים. יש דברים שהם לא באשמתך, כי זה מה שדאגו להשמיע לך, אבל היום כשיש לך את התובנה שאתה מבין שזה לא מה שיוביל אותך לדרך שלך, אז אנחנו יכולים להפוך את זה על ידי שינוי הרגלים כמו שהסברנו. וגם מבקשים אם אפשר שוב לחזור על השאלות לדרגיל מעשי, והוא מוסיף איך אני אמור להמשיך לשאלה הבאה. אז אני אסביר את זה עוד פעם. אז התרגיל הזה בעצם יעזור לנו לחשוף את מה שאנחנו באמת, כל מה שדיברנו. תרשום לעצמך. איך אני יכול, כן, אתה מקווה שאתה רושם. האם ישנן מקומות שבהם באמת התפיסה השלילית שלי לגבי השני היא נובעת מפחד, אוקיי? שאני התפיסה שלי כלפי השני היא שלילית, האם היא נובעת מפחד או לא, אוקיי? זה השאלה הראשונה. ברגע שעניתי תשובה שזה נובע לי מפחד, אבל תזהו את זה, כי 99.9% זה מפחד. האם ייתכן שהרגש של הפחד שזיהית, זה קשור לזה, כן? הרגש כביכול, אני מדגיש, הרגש של הפחד שיש לך, זה בגלל, כאילו הסיבה לכך שהאדם הזה שאתה מפחד ממנו, החבר, הבן זוג, יהיה מי שיהיה, יכול לאיים על המקום שלך, או מבחינה מעשית, או רק מבחינת תפיסה פסיכולוגית, אתה מפחד כביכול ברגשות, במחשבות שלך, שהוא יכול לאיים על הקיום שלך, אוקיי? על המקום שאתה נמצא בו, על איפה שאתה. או לאיים על העשייה שלך. זה הרגש של הפחד, אוקיי? או איך אני אראה כלפי השני. יש לי את הפחד, הרגש של הפחד, אוקיי? שזיהיתי אותו. האם הרגש של הפחד הזה קשור בגלל שזה ישנה את התפיסה של העולם, של האדם השני, של האחר, של הבוס, של הבן זוג, כלפיי. עכשיו אני אראה כביכול אצלו בצורה שלילית, כמו סוג של מה יגידו. עכשיו השאלה אחרי זה, איך היו יכולים החיים שלי להיראות אילו הייתי רואה את השני באור אחר. אילו הייתי יכול באמת להגדיל לרגע את האדם השני בצורה חיובית. זה התרגיל. אוקיי, אז אלה השאלות. בואו נמשיך, יש לנו כבר, אתה רואה, זמן בורח לנו, אבל אנחנו גם נחרוג, בגלל שהתחלנו באחור, אז אנחנו נחרוג כמה דקות. אוקיי, כי יש דברים מאוד מעניינים. הרב קוק אומר, צריך, תראו עכשיו דברים מתקשרים יפה למה שדיברנו. הרב קוק אומר, צריך שכל איש ידע ויבין שבתוך תוכו דולק נר, ואין נרו שלו כנר חברו. אני לא דורש מה שאני מעצמי. המשפט הזה מאוד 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 חזק, במיוחד לגבי זוגיות, או לגבי שותפות, או לגבי השני, שאני תמיד דורש לנו שיהיה כמוני. ואין נרו שלו כנר חברו, ואין איש, תזכרו שאין לו נר. אין אדם שאין לו כוחות, נראה לי שאלו את זה פה מקודם. ואין איש שאין לו נר, שאין בו דברים טובים, שאין בו אור. וצריך שכל איש ידע ויבין שעליו, שימו לב, לעמול ולגלות את אור הנר ברבים, ולהדליק אותו לאבוקה גדולה, ולהאיר את העולם כולו. יש בכל אחד מאיתנו כוח להשפיע. מילה קטנה וטובה, יחס, הקשבה, בוקר טוב וחיוך, יכולים להדליק נשמה מעמעמת. יום אחד סיפר לי מישהו בקליניקה שהוא היה ממש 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 גמור, בדאון ובדיכאון. אומר, סחבתי את עצמי בכוח מהמיטה כדי להגיע לעבודה. אומר, לא ידעתי איך עובר עלי היום. בוקר טוב אחד עם חיוך שהעיר לו של אחד העובדים, הדליק לו את הניצוץ לכל היום. פשוט אומר, הייתי פשוט, אין, כולי השתניתי, כל המוטיבציה שלי, כל הרוח שלי, הכל השתנה לטובה. שימו מילה אחת, איך היא מדליקה את האור. זאת אומרת שהמחויבות של כל אחד ואחת מאיתנו זה לראות טוב, זה לדבר טוב ולהיות טוב. לפי זה יוצא שכל תחילת העבודה שלנו זה קודם כל, שימו לב, שלנו עם עצמנו. אני צריך לעודד את עצמי ללמוד, לראות את הטוב שלי.
רק אחרי שראיתי את הטוב שלי, את האור שלי, רק בשלב אחרי זה, אני יכול לעבוד על עזרה לאחרים. אני מכיר הרבה אנשים ששקועים רק כל היום לעזור לאחרים. אם הם לא שם, אז הם מרגישים קבועים, הם מרגישים לא שווים. כי שימו לב, כל מה שמניע אותם ונותן להם דלק לקום ולפעול, זה רק מאחרים. וזה לא טוב. כי הסברנו את זה בהרחבה, אני חושב, כמה פעמים, כמה המקום של ריצוי ומה יגידו יש כאן. ולפי מה שהסברנו עד עכשיו, מה שדיברנו, אז צריך קודם כל תעני עצמי. כי אם אני לא רואה את הטוב בעצמי, אני תמיד אהיה טרוד מדי בחולשות שלי ובטעויות שלי, בפחדים שלי, במגבלות שלי. ולכן אני לא פנוי לראות את הטוב באחרים. וגם אם בכל זאת אני מצליח לראות את הטוב באחר, בדרך כלל יהיה לי קשיים, יהיה לי הסחות דעת בתוכי, את הקול הפנימי שפטפט בתוכי ויותר מדי. תגיד לי, לפרגן לו באמת, כן לעשות, לא לעשות, תמיד המחסומים האלה יקפצו לנו. לכן, ראשית, אנחנו נתחיל בנקודת הטוב שבתוכנו. לאחר מכן, אנחנו נתבונן בחבר, בבן זוג, בילדים שלנו. אתם יודעים, אדם שלא רואה את הטוב שבתוכו, הוא לעולם לא יכול לפרגן לילדים שלו, וזה כואב לשמוע את זה. הילדים שלך, מה נסגר איתך? הוא לא מסוגל, הוא לא יכול. אנחנו לא יכולים אפילו להיות שיפוטיים כלפיו. הוא לא מזהה את זה. אבל זו הסיבה האמיתית שאתם יכולים לראות אדם שאפילו קשה לו לפרגן לבן זוג, לבת זוג שלו, שיהיה, לחברים שלו, לעובדים שלו, לילדים שלו. כי הוא לא רואה את נקודת הטוב שבתוכו. הוא עושה המון מתוך הריצוי, הוא יכול לעזור לאחרים, אבל יש לו את כל המחסומים שקופצים לו. לכן אנחנו קודם כל להתבונן בתוכנו, בעצמנו, ורק אחרי זה מתבונן בחבר שלי, או בילדים שלי, או בכל אדם שאני פוגש. אנחנו צריכים להבין שקשה מאוד לעודד אדם אחר, אם אני בעצמי לא חש מעודד. כי כאשר אני מרגיש מעודד, הרבה יותר קל לי להעיר לאחר ולראות את הטוב שבו. כי אם אני לא רואה את הטוב שבעצמי, אז אני בדם, אני עושה את זה, אתם יודעים, אחד בפה ואחד בלב, בשביל לא נעים, להגיד עכשיו אני כועס עליו או נפגע ממנו או משהו, כן, בוקר טוב, מה נשמע, מה שלומך, כן, אתה כל כך מקסים, אתה כל כך זה, הכל מזויף. ועכשיו נגיד והבנו שאני טוב, שיש בי, אני רואה את הנקודת אור שבי כביכול, וגם באחרים יש נקודות טובות. אוקיי, מה אתה רוצה עכשיו, גילי? מה אני עושה עכשיו, תכלס? אתה רוצה עכשיו שאני אלך, ירוץ ברחובות, ולספר לכולם כמה הם טובים? זה מה שאתה מצפה. אז בואו, יש פה כמה דרכים לפעול להגדלת הנקודות הטובות. הצורה הפשוטה ביותר שכולנו מכירים, זה באמת לעודד את השני במילים. אין לנו מושג עד כמה מילה אחת טובה יכולה להשפיע על אדם. מילה אחת טובה. ומה שהייתי רוצה שיעשו לי, אני אעשה לאחרים. כי כאשר אני נותן לאדם מילה אחת טובה, הוא מרגיש שאתה רואה ומעריך אותו על מה שהוא. אגב, זו הבעיה גם בתקשורת זוגית. לפעמים האישה רוצה רק שתקשיב לה, רק שתכיל אותה, טיפה יחס, מילה טובה, קצת התייחסות על מה שהיא עשתה או על מה שהיא עוברת. ותזכרו, מילים לא עולים כסף. ולמרות זאת, אנחנו מתקמצנים עליהם. ולמה אנחנו מתקמצנים ולא אומרים אותם? קשה לך לומר שאתה אוהב אותי, קשה לך לומר וואלה כל הכבוד, תודה רבה, קשה לך באמת להתמקד באמת במה שעשיתי ולפרגן. הרי מילים לא עולים כסף. אז למה אנחנו מתקמצנים עליהם? כי אנחנו, קשה לנו, אנחנו מתמודדים עם הקשיים שלנו, אנחנו לא רואים את הטוב שבנו, אנחנו לא רגילים שאומרים לנו, אנחנו כמו שלא מעריכים אותי, גם אני לא מעריך את השני, ואנחנו פועלים פה רק מתוך תבניות, ולא מודע, אנחנו מזיקים לעצמנו ויורים לעצמנו ברגליים. מה שכן, צריך מאוד מאוד להיזהר, שלא ליפול למלכודת ולחשוב
תקשיב, האדם הזה הוא כל כך מדהים, ברור שהוא יודע שהוא טוב והוא מוצלח והכל. אז מה זה יעזור אם אני אגיד לו? לא, מה זה יעזור שאני אגיד לו שהוא תותח, שהוא טוב, שהוא מצליח, מה זה יעזור? כשבאה מחשבה כזאת, תנסו ותיווכחו שלמרות שהשני נראה חזק ובטוח בעצמו, תגלו כמה מילה טובה תעזור לו כביכול ותשמח אותו. ומי אומר את זה? ככה כותב הרמב"ם, גדול רופא הנפש, שזה הצורך הנפשי הטבעי של האדם, ודיברנו על זה בהרחבה פה. ומה שכן, עלינו כן לתת תשומת לב למילים. כשאני אומר לתת מילה טובה, נכון, מילה טובה תעזור, אבל מילה טובה מדויקת היא תועל פי אלף. מה זה מילה טובה מדויקת? עשייה מסוימת שמישהו עשה. אם זה הבן זוג שלי, אם זה הילדים שלי, אם זה החבר שלי לעבודה, אם זה החבר שלי לזה, לא משנה. לא להגיד באמירה כללית, וואלה, תודה רבה, יפה. ניתן דוגמה. ילד שהוא, נגיד, מבריק בכיתה. הוא תמיד המחשבה שלו, איך אומרים, רצה קדימה, הוא גאון, הוא חושב לפני כולם. הוא מצליח לענות על השאלות הכי קשות. אבל, אני מדגיש את האבל, יש לו בעיה שהוא לא מצליח לשבת על הכיסא. הוא כל הזמן בתזוזה מתמדת בכיתה. הרבה מכירים את הבעיה הזאת. והוא לא מכין שיעורים בבית. למה? כי זה משעמם אותו שיעורים. ויום אחד הילד הזה התיישב בשקט בבית, הכינו את השיעורי בית כזה, בלי שום טענות. הילד טוב באמת, לא הסתובב, לא כלום, ישב הכין שיעורי בית. כאן אנחנו צריכים לעודד אותו ספציפית על ההתנהגות הזאת, על הנקודה הטובה הזאת. לא יגיד לו יאללה כל הכבוד, יופי. אלא למרות שקשה לך, למרות שאתה לא רגיל, ובדרך כלל אנחנו יודעים שהוא מתחמק הרי, הפעם הוא ישב והכין שיעורים. הילד הזה מצא בתוכו את הכוחות להתמודד עם מה שלא קל לו. הרי זה לא ברור מאליו, ועל זה יש מה לשבח אותו וראוי לעודד אותו. ולא כמו הרבה אומרים שאומרים, כל הכבוד, אתה ילד טוב, כל הכבוד. למה הוא עסוק, האבא עסוק עם כל מיני עניינים שלו, בטלפון ובכל דבר אחר. וכאשר אדם מרגיש, ככה זה לא דווקא כלפי הילד, רק דומה ותהיה, כן? זה הבן זוג, זה הזה, כן, על מה תודה רבה? הרבה נשים עושות את זה, על מה תודה רבה? ואז פתאום הגבר יוצא מבולבל או משהו. או חבר שאתה מפרגן, פרגנו באמת, מכל הלב. תתמקדו במה שאתם אומרים. אנחנו אומרים, מילה טובה מלב אוהב, מלב אכפתי, זה דבר מדהים. וכאשר אדם מרגיש בהצלחה של השני, בכל, כן, זה לא משנה. וכאשר כל אחד מרגיש שהרי כל אדם שמפרגנים לו, ואומרו לו את הפרגון, את המילה הטובה מכל הלב, הוא מרגיש את זה. רואים, בוא'נה, תשמע, השני עכשיו בא ואמר לי תודה רבה, הוא ראה את התכונות הטובות, הוא ראה את הנקודות הטובות שיש בי. מה זה קורה? מה זה עושה? סליחה. זה פותח את הלב ומאפשר שיפור לאדם בכל התחומים. ולכן, ככל שנדבר בצורה יותר ממוקדת על נקודת הטוב, ההשפעה תהיה גדולה יותר. וכאן אני אשאל שאלה במקומכם. מה עושים שאי אפשר לדבר על השני? בואו תראו פה את הכוח של התת מודע. אי אפשר לדבר על השני. למה? ישנם מצבים דוגמה שמי שעומד מולנו, הוא לא יכול כרגע להכיל את המצב, הוא לא יכול אולי לקבל דברים. למשל, הבוס בעבודה הוא אדם עצבני. אחד כדי שאסור לדבר איתו. אז ודאי שאני לא יכול לדבר איתו על רגשות או על נקודות טובות שראיתי בו. אז מה עושים? עולה לי רעיון תוך כדי שאני מדבר איתכם. אולי אני באמת אתן כמה חוקים שמה אנחנו עושים ביחסים, בתקשורת עם אנשים, שיש לי באמת חבר כזה שהוא מרגיש מתנשא מעליי, או הבוס שלי, או בן זוג שלי, איך אנחנו יכולים לרומם אותו מתוך המקום שלנו. שזה כמה דברים מאוד מאוד, איך אנחנו יכולים לקבל כוח ולהניע אותם. אולי, עלה לי רעיון, אולי נדבר על זה שבוע הבא או בהמשך בעזרת השם. אבל שימו לב, מה אני עושה שכרגע, אין לי אפשרות לדבר עם השני, כמו הבוס, אני לא יכול להכיל את זה, לדבר איתו על רגשות עכשיו, או על נקודות טובות שבו, אז מה אנחנו כן יכולים לעשות? או אפילו זה מישהו שנמצא במקום רחוק, וכרגע אין לי אפשרות של תקשורת איתו,
או לחזק אותו. אגב, לפעמים האדם הזה הוא קרוב אליי מאוד פיזית, אבל מבחינה רגשית, הוא לא מסוגל כרגע לקבל עידוד. מזה אובדן, או תאונה קשה, או מאורע קשה. ככה זה לפחות נראה לנו שאנחנו לא יכולים לתקשר איתו. מה אנחנו עושים במצב כזה? אז אני אגלה לכם שבמקרים כאלו, שאני לא יכול לדבר ישירות עם השני, עצם ראיית הטוב שבו, גם בלי דיבור שאני אומר לו, גם בלי מעשה, היא יכולה לחולל פלאים. יש מחקר, ראיתי, בפיזיקה, פיזיקה המודרנית זה נקרא, שמדגימים את הזיקה בין ההתבוננות של החוקר ובין הנבדקים. והמחקרים מראים שהקרני האור שהחוקר מתבונן בנבדקים, קרני האור האלה התנהגו אחרת כאשר בודקים אותם ומתבוננים בהם, וכאשר הם מתנהגו כאשר אין פה ניסיון שעושים את זה. אותו דבר זה אצלנו. אם אתה מסתכל על הטוב שבשני, אתה מסתכל על הטוב שבבן זוג שלך, שכרגע אין מה לדבר איתו מרוב שהוא כועס או מהסיטואציה שנמצאים, עצם ההתבוננות שלך בו עשויה ליצור שינוי במציאות. ואני אומר לכם באחריות, בניסיון זה עובד חזק ביותר. לצערנו הרב, אנחנו רגילים לרמות נמוכות כביכול של ההבנה בקיום של הטבע, שלפעמים אנחנו מתייחסים רק לפעולות פיזיות חיצוניות, אבל ככל שנעמיק בקשר הזה של הסוד בנקודת הטוב, האור שבשני, בנקודת הטוב הזאת, אנחנו נוכל לראות שינויים שמתרחשים מתחת לפני השטח, ובסוף הם גם משנים את המציאות החיצונית שמוכרת לנו. אני יכול לומר לכם שאני אישית עשיתי תהליכים עם בני זוג, רק עם האישה, שהפך את הבית והוביל את הבעל לשינוי. שינויים שמתחוללים גם ללא עשייה חיצונית, שבסוף משפיעים גם על המציאות החיצונית המוחשית. ואני אתן לכם תרגיל לסיום. בואו תנסו לחשוב על 3 אנשים שהייתם רוצים לעודד או לחזק אותם. באילו נקודות הייתם מתמקדים? אוקיי? 3 אנשים שהייתם רוצים לעודד או לחזק אותם, באיזה נקודות הייתם מתמקדים? האם אתם יכולים לומר לכל אחד מהם בצורה הכי פשוטה והישירה, מה הנקודה הישירה, שימו לב, שראיתם בו? או, תשמע, חלק מהם הייתי מתקשה לומר את הדברים, אנחנו מסתפקים בלראות את הטוב שגלום בתוכם. אוקיי? לכן, שימו לב, ברגע שתעשו את זה, תבחנו בעצמכם את המחסום שצף לכם. שבוע הבא בעזרת השם אנחנו נמשיך גם על הנושא הזה, יותר נעמיק בו, יותר לעומק, מכמה פנים, כמה כיוונים אחרים בעזרת השם. רוחות נושבות על הספינה שלנו ככה, אחד מושך לכאן, אחר לשם, חותרים בלי מטרה. בוא נכוון את זה נכון, נמשיך ביחד. אחרי הכל, עוד מעט כבר יבשה. מכל מקום אפשר לראות כאן את האופק, אך כל אחד רואה כיוון אחר של התמונה. השוני לא יטריד את כל היופי, אם לא נשכח אחי להקשיב לנשמה. אז בוא נביט אל השמיים, נבקש ביחד את התשובה.
נישאר זקים ונקיים מכל דעה קדומה. אחרי הכל זו הספינה שלנו יחד, אז בואו נוביל אותה. אז אנחנו הגענו, התוכנית האומץ לשנות הגיעה לסיומה. אנחנו רוצים להודות לכל המאזינים היקרים על השאלות המחכימות שנותנות לנו תשובות גם שעולות לכל אחד ואחד. אנחנו רוצים להודות לך דוקטור שינוי, גילי עטרי, תודה רבה על עוד תוכנית מאלפת שיוצאת מהנשמה ומרגישים וחשים כך. תודה רבה מאזינים יקרים, תודה רבה לך בועז. בעזרת השם הדברים שיוצאים מהלב נכנסים אל הלב, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוח לעשות ולבצע את הדברים באמת. אמן, אמן, בעזרת השם. ותודה רבה לבורא עולם על כל הכוח שנותן לנו ועל כל האתגרים שנותן לנו בחיים בשביל לעשות לנו מה שנקרא להוציא את הדברים בכוח לבפועל. בדיוק. תודה רבה רבה. המשך האזנה הרבה לרדיו שבזי. לדרך אגב, מי שרוצה ליצור קשר עם דוקטור שינוי, גילי עטר יכול לעשות את זה במספר הטלפון 050-203-9606, 050-203-9606, או במייל gili.nlp@gmail.com, gili.nlp@gmail.com. תקשרו ותהיו בקשר, ובעזרת השם יסייע לכם בכל אשר תרצו. תודה רבה, והמשך האזנה הרבה על רדיו שבזי. שלך